תיגמר המלחמה בכוס יין, לתת צדקה, לתת חי, שלא יראו, לא יראו, לא יראו, על המצח חרוטות קין, הלב מבולבל בינתיים, מחפש אמת, כשטיפה חסר דלק, מחכה שתיפתח הדלת, הנשמה הזאת היא לא בכלא, באמת שאני לא מאלה, לא מאלה שבוכים שטוב, מי שאוהב את אלוהים זה רוב, כולם רוצים רק להרגיש אותו קרוב. בחיים ככה זה, או שאתה חזק או שאתה נמחק או שאתה נדפק, יש מי שעוזר לסחוב את השק, לפעמים בחיים ככה זה, צריך להיות אתם, לא להיות חכם, רק להיות אתה, ואם עצוב לי אני שר. על ידי שמחה מנצחים הכל כאן, על ידי שמחה מנצחים הכל. Qum, Israel.